שקט, חדשות שגרתיות, מזג אוויר יפה. לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה, קש לקפה עם חבר. ברקע מתנגן פלוס בפסנתר, ניחוח קליעה באוויר. שותים קפה, שותים. שלום צופים יקרים, שלום חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים הצופים בתוכנית האירוח שלי, תקשורת על כוס קפה עם חיים רוטר. אגב, איפה הקפה כאן? אין. אני באמת שמח לארח בתוכנית שלי את שחר שפילמן. שמח להתארח. אומן גרפיקה, צילום ועריכה, ובינינו עוד כמה דברים, אבל אני אתחיל לשים פה את התוארים, לא נגמור עם הרעיון. אז, וקודם כל חיוך גדול, כמו שאתם רואים. שלום רועי. שחר. אתה רואה, אני עוד עם המרואיין הקודם. כן. שלום שחר. גם אני הייתי איתו, האמת שהוא היה מעניין. יפה. לפרגן תמיד טוב. אז נעים מאוד. תראה, אני התוודעתי אליך גם בפייסבוק וגם ראיתי את העבודות שלך, וחלק מהדברים כמובן אנחנו נראה כאן בשידור. אוקיי. אז ספר לי קצת גם על עצמך, לי. זה לי ולצופים כמובן. לצופים שלנו ולי. קצת על עצמך, קצת בעצם מה מהות העיסוק שלך ואיך בכלל ומתי הגעת לנושא. בואו נתחיל מזה. זה כזה מין פאזל מעניין של... 100% שהתחיל... כן, רק תגביר את הקול שלך במין. זה פאזל מעניין שהתחיל עוד בילדות. תמיד התעסקתי עם צבעים, תמיד מצאתי עניין בהם. ידעתי להגיד את השמות של הצבעים עוד לפני שידעתי להגיד שום מילה אחרת. יפה. וככה עם הזמן עסקתי בזה וציירתי מדי פעם, בעיקר דמויות וקומיקס וחוגים למיניהם. כלומר, התחלת עם ציור. נכון. לאורך הזמן קצת נטשתי את זה, בגלל שחיפשתי ככה דרכים שהבנתי מהסביבה שיכולים לתת לי אולי יותר פרנסה או לתת לי יותר הצלחה. אז קצת נטשתי את הציור והגעתי אליו מהדלת האחורית, דרך אנימציה ודרך צילום, כמו שאתם רואים בתמונה. מה, אנחנו רואים בתמונה, זה קודם רואים כל... רואים כמה דברים. כן, קודם כל אני מזהה שזה גם מול מראה, נכון? נכון, זה גם... ולכן זה. בעצם זה צילום עצמי בתוך המראה, הנה אנחנו רואים את המצלמה, ואנחנו נכון. רואים את הציור... הציור שאחריך זה גם כן העבודה שלך? כן, נכון, זה גם עבודה שלי, זה עבודה באקריליק בעצם, ועוד קצת חומרים, דבק וכל מיני דברים שאני יפה. מערבב. יפה, זאת אומרת שבעצם אתה עוסק גם בצילום, נכון? נכון. ועריכה וגרפיקה, אמרת אנימציה, תכף נרחיב על הנושא הזה, צילום. נהדר, כן. אתה יודע, באמת יופי של תמונה. אתה יודע, באנגלית אומרים seize the moment, זה לתפוס את הרגע, וזה מה שאתה בעצם עושה, נכון? נכון, לגמרי, ורגעים של כל מיני משפחות וזוגות ודברים כאלה שאני מדי פעם באמת מצלם ועושה להם מזכרות. יפה. כן. אמרת שאתה גם מצייר, איזה סגנון? אז יש לי, הסגנון הוא בגדול בדרך כלל מופשט, והוא, זה למשל דוגמה של עבודה דיגיטלית, שאני מבצע אותה או במחשב או ממש על הסמארטפון עם האצבע. ברצינות. כן. איזה דברים אפשר לעשות את זה היום, באמת. קודם כל, תראה, אני אספר לך משהו. כן. פעם אמר לי מישהו, מה אתה מבין באומנות? אוקיי. אמרתי, אני לא אמור להבין. אני אמור להסתכל, ואו שאני מתחבר או שלא. ומה שראיתי פה, מאוד, אבל מאוד מדבר אליי, כי שם אני בכלל אדם אופטימי. אוקיי. אז אני רואה המון, גם תנועה אני רואה שם, נכון. למרות שזה עיגולים, אבל אני רואה נכון. תנועה, והרבה צבעים חיים, סגנון של צבעים חיים. אני, בשבילי זה, זה עושה לי כבר, זה פותח אותי כבר על המקום. איזה כיף. אוקיי, אז וגם כמובן ראינו קודם עבודה אחרת, שזה יותר אבסטרקט, נכון? נכון. מופשט מה שאמרת. מופשט, כן. אוקיי. ומה עוד? כלומר, צילום בעצם? כן, שהוא גם סטילס וגם וידאו. וידאו, האמת שאין לנו פה נראה לי דוגמה, אבל אני באמת יוצר גם הרבה סרטונים, סרטים,
לכל מיני מטרות. וכשאתה אומר, למשל, אנימציה, מה אנחנו רואים כאן? זו עבודה גם דווקא פיזית. זה גם שילובי צבעים, אקריליק, ויש פה אפילו תבלינים, מה שאתם רואים בצד שמאל. האדום זה, אני חושב, פפריקה. ואני מוסיף כל מיני דברים שנראים לי יכולים להוסיף עניין וצבע ייחודי ליצירות. אז הנה פה דוגמה, למשל, מה שאני מדבר. נניח שיש זמר שהוציא דיסק ויש לו 18 שירים, כן? כן. הרי אי אפשר לאהוב את כל השירים. יש נכון. שירים שאוהבים ושירים. אז אני נותן פה דוגמה למשל לקודם, ואז גם הסברתי למה. כן. פה אני פחות מתחבר, למה? כי זה לי, לי אישית, כן? נוגע. השחור יותר, וזה כאילו נראה לי יותר פסימי. זאת אומרת, על זה אני מדבר שזה טעם אישי. נכון. ויבוא מישהו אחר ויגיד, אוי, זה צבעים כאלה, כמו מה שראינו קודם, אוי, זה צבעים כאלה צועקים, רועשים, הנה, זה סולידי. זה בדיוק מה שאני אומר. לא צריך להיות מבין גדול באמנות. או מתחברים או לא, וזה אגב לא חייב, ולכל אומן אפשר להתחבר או לא להתחבר לחלק מהעבודות שלו. נכון. כי אף אחד לא מושלם, או אף אחד לא יכול לקלוע לכל הטעמים. תסכים איתי? מסכים, נכון. יפה. עכשיו, אמרת גם שאתה עוסק באנימציה, נכון? נכון. ספר קצת, כן. יש לי מגע עם זה של, למדתי את זה במכללת חשיפה, זה של האוניברסיטה הפתוחה. או, אז ספר לנו לפני זה. כן. איזה מסלול באמת עברת קצת ככה, מאז שהתוודעת על הנושא? מתי זה התחיל? זה התחיל בערך... כן, אמרת שמגיל קטן, מגיל צעיר, כן, אבל... האנימציה היה באמת ב-2012 בערך, משהו כזה, דרך ידידה שהיא צלמת, ששלחה אותי והציעה לי את המסלול הזה, וזה מסלול בעצם שמלמד אותנו כל מיני סוגים של אנימציות, אנימציות בתלת מימד, אנימציות ב... פה אנחנו רואים משהו אחר לגמרי. מה אנחנו רואים פה? זה הבלוג, הבלוג בווידאו האישי שלי, שאפשר ממש לראות שם תובנות מהיום יום, חלומות, התפתחות. כלומר, אתה מצלם את עצמך. נכון. בסלפי, כן, כזה או סוג אחר. סוג של סלפי, כן. כן, סוג של. ולמעשה נותן פה... אני מספר על כל מיני חוויות אישיות. חוויות, מצוין. וכן. כלומר, בלוג אישי. נכון. יפה, אור אהבה באמת, יפה מאוד. חזרה לאנימציה. כן. מה זה? זה סרטונים, סרטוני פרסומת, או סרטונים מצחיקים? איזה סוג של אנימציה? האמת היא שיצא שהשתמשתי באנימציה, במה שנקרא, נגעתי באנימציה בכל מיני גוונים ובכל מיני סוגים של דברים, בין סרטוני תדמית לסרטים לחתונה, ואני משלב את זה יחד עם עיצוב גרפי ויחד עם וידאו רגיל, מציאותי מה שנקרא, ואני משלב את כל הדברים ביחד ויוצר משהו שתואם את הבן אדם שבעצם עבורו אני יוצר, את המטרה המשותפת. אוקיי. זאת אומרת, כאן אתה בעצם מוביל אותי באופן טבעי, כי אמרת חתונות וכו'. מי הלקוחות שלך? כי אתה לא רק יוצר, אתה צריך גם להתפרנס, נכון? נכון. יש לי... אז מי הלקוחות, סוג הלקוחות? כלומר, מי בעצם, אנחנו גם, כמובן, אני רוצה לדעת איך אפשר לפנות אליך, אבל בוא נתחיל מזה, מה סוג הלקוחות שלך, מי האנשים שפונים אליך ונעזרים בשירותיך? אז יש לי מגוון, זאת אומרת, זה נע בין אנשים בארצות הברית ואיטליה וגרמניה, למשל. יפה, וחול. וחול, שקונים ציורים, למשל. ואנשים בארץ יותר, שבהם איתם יש לי יותר את הקשר הצילומי, יותר המזכרות, אירועים, סרטוני תדמית, דברים כאלה. מה אנחנו רואים כאן? זו עוד יצירה באקריליק, לבן על גבי שחור. כן. איזשהו, אני חושב, השתמשתי פה בהמון שבלונות, אם תסתכל מקרוב, אפשר לראות שיש שם ממש פילים, את ה... כאילו, לקחתי פילים, הנחתי אותו על הקנבס, ודרכו צבעתי את הקנבס, אז אנחנו רואים נקודות. אני רואה את הפילים, זה פס כזה, כן, כן. משל אחדי עין, ובשידור החוזר תוכלו לראות את זה שוב, ככה, אפילו לעשות פריז כזה, לזמר, לעצור את התמונה. נכון. אגב, רק להזכיר שהשידורים החוזרים עולים ליוטיוב, וכמובן אפשר לראות אותם. גם חתונות אתה מצלם, או שלקראת חתונה, או איזשהו אלבום אחרי חתונה וכו'? אני עושה, בשלב הזה, אני עושה אירועים יותר קטנים. זאת אומרת, אירועים של שישי, ואירועים כאלו בר מצוות, ודברים שעדיין אני בהתפתחות. אז אני יפה. בשלב הזה, וכשאני עובד עם עוד אנשים, אני באמת מאמין שאני בקרוב אגיע גם לאירועים. אז אם ככה, יש לי שתי שאלות. כן. אחת,
מי אתה היית רוצה שאחרי שיראו את הסרטון הזה ואת הרעיון שלנו כאן עם הסרטון הזה, כשזה יעלה ליוטיוב, היית רוצה שיפנו אליך ויתעניינו בשירותיך? למי זה מתאים? אוקיי, אז קודם כל, מבחינת הציורים, זה מתאים לכל אחד, כי זה יכול להיות מתאים לאיזשהו חדר, לאיזשהו בית, לאיזשהו אווירה מסוימת שרוצים ליצור בבית, ואני אשמח להתאים את עצמי לזה גם, או שיש כבר ציור שהתאהבתם בו. אז אני אשמח שתפנו, ואפשר דרך האימייל, דרך הפייסבוק, דרך הטלפון הנייד. אני מניח שאפשר לצרף את כל המספרים האלה והשמות. כלומר, כשאנחנו מקלידים שחר שפילמן, כן? כן. בעברית או באנגלית או בשניהם? אני חושב שאפשר למצוא אותי בשניהם. אני בדרך כלל רושם את זה באנגלית, ואני בדרך כלל אפילו רושם את זה יותר מקוצר, זה שחר DS. אפשר למצוא, זה גם כתובת האתר, שחרDS.com. מצוין. אז אם ככה, איך אומרים? דבריך לאומה. דבריי לאומה. מה היית רוצה באמת, שוב, כשאני אומר דבריך זה לא יבש כזה לדבר, אלא מה היית רוצה לפנות ואולי לסב את תשומת ליבם של הצופים למה? אני אשמח לייצר כל קשר יצירתי כזה או אחר. זאת אומרת, אני מאמין שכל שיתוף פעולה, בדיוק כמו שאנחנו עושים עכשיו, נכון. תמיד זה יכול לקדם כל אחד ולתת לשני הצדדים או יותר מן המעורבים איזשהו משהו להמשך. ואני אשמח לעשות כל שיתוף פעולה כזה, אם זה בצילום, אם זה בעריכה, אם זה בציור, ואם זה בשילוב בין כל השלושה גם. הכל הולך. יפה. אז יש לי שאלה ככה לקראת הסיום. כן. מה תעשה כשתהיה גדול? לאן השאיפות שלך בעצם? לאן אתה רוצה להגיע? אני אשמח לחלוק את הציורים ואת האומנות, כמו שאני כבר עושה, עם עוד אנשים בעולם שמתחברים. להמשיך לצייר, אולי אפילו על דברים יותר גדולים, לא יודע, על קירות, על מה שלא עשית יהיה. את זה כבר? עוד לא. במה... אולי שהייתי ילד, אבל... כן, ומה עוד בתחומים הנוספים שאתה... בצילום, האמת היא שהוולוג האישי, אני מאוד מקבל תגובות לפעמים מאוד נוגעות ללב. מה בנושא של תערוכות, או תערוכות צילום, או תערוכות ציור, או מעורב? היה לי... שני תערוכות עכשיו, אחת הייתה בציפור הכחולה בפתח תקווה, ועוד אחת בגלרת המגדלור ביפו. יפה. זה היה תערוכות קבוצתיות. זהו. בשאיפה אני... כמובן, שאיפה, כן. לתערוכת יחיד. נכון, בהחלט. אוקיי, אוקיי. אז קודם כל, אני בטוח שגם הצופים שלנו וגם אני שמחנו להכיר אותך. גם אני. ובחור חייכן, צעיר, נחמד, עם עתיד גדול. אז אני רוצה באמת להודות לשחר שפילמן, האורח שלי. תודה, חיים. אומן גרפיקה, צילום ועריכה. ותודה לכם, צופים יקרים, על הצפייה, ולהתראות בתוכנית הבאה. כאן חיים רוטר. להתראות. איתכם ובשבילכם מכל הלב. יאללה, ביי.